אז מה קורה אנשים? כאן לכם נמצא ג'אסט פרו, ואני אמצא לכם פרק של סקייוורס, הפרק השני של סקייוורס. כן, אני רוצה להגיד לכם גם למה לא עשיתי בעצם את הלייב. לא עשיתי את הלייב בעצם מסיבה אחת פשוטה, שכל מי שבעצם רוצה שאני אעשה את הלייב, אלה בעצם החברים שלי, שסיפרתי להם שפתחתי ערוץ כבר. כן, בוא אחי, בוא, כן, עולה. אוקיי. אוקיי, מעולה. מה אתה בא? מה אתה עושה אחי? בוא. Come fight. Come on bitches. You bitch. אוקיי, מעולה. 2 קילס, 2 קילס. טוב, מעולה. טוב. אני עפה בניים. כן, אני צריך למצוא בן אדם אחד ואני לא יודע איפה הוא. Hello אחי. What's your name? bitches. Oh my godness. GG חברים. כן, GG. אז כן, אני מחכה שזה יעבור ללובי. רגע. טוב, אז עד כאן היה אתכם ג'אסט פרו. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק וסאב, ואם אתם רוצים עוד סרטון כזה, תרשמו בתגובות. מקווה שנהנתם. אז יאללה, ביי.